וכאשר האדם מודע באופן מוחלט לאינטרס. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, תסתכלי בעיקרון, זה תהליכים שהם מדויקים ומוחלטים עד הסוף, אבל כשאת שומעת או כשמישהו שומע, נתפס לו משהו. גם אם זה לא באופן מוחלט, בסוף צריך באופן מוחלט. את רוצה להיות 100% אלוהים? אם אני רוצה להיות 30%, 30% מספיק. אם אני אומרת, לא, אני רוצה 100% להיות אלוהים. אז 100% צריך. אבל מה אני אומר? כשבן אדם שומע את הטקסט, שומע, אפילו רק שומע אותו, משהו נתפס. בתת מודע משהו נתפס, בגישה, בחוויה, משהו נתפס לו, משהו משתנה. ללא ספק, אני מוכנה להודות. לא, ללא ספק, זה שאצלך זה קורה, זה לא אומר שזה קורה אצל כולם. אני אומר שזה קורה אצל כולם. את לא יכולה לדעת שזה קורה אצל כולם. לא, אצלי זה ממש. אז אני אומר שזה קורה אצל כולם. משהו נתפס. משהו בגישה שלך משתנה. נכון? ואם לא, אז בתת הכרה שלך משהו משתנה. עד שזה מוביל אותך למוחלט. זאת אומרת, אל תגידי, כן, זה כזה קשה, איך אני אגיע לשם. זה נכון. אבל אם תצמדי לזה, זה כמו מגנט. זה מחזיק אותך, מחזיק, מחזיק, עד שזה יביא אותך לסוף. את מבינה אותי? כי יש פה דברים עמוקים. לא צריך להאמין. יש פה דברים עמוקים, אבל כשאתה קורא אותם, אתה כל פעם מבין קצת. מבין עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו. כי אם נגיד הייתי קורא איתך את הטקסט הזה לפני חצי שנה, לא היית מבינה אותו. היית מבינה אותו 1%. אבל עכשיו את מבינה אותו 30%. למה? בגלל שאת כבר חצי שנה לומדת את זה. אבל אם היית... רגע. כן. אז מטרת הרצון לבטל את עצמו?